טוב, היקרות שלי, בוקר טוב. אנחנו הולכות להתחיל את האתגר שלנו, שעד חנוכה בעזרת השם כולנו מורידות 3 קילוגרם. זה לא יהיה מאוד מאוד קשה. יש עד חנוכה בעצם מעכשיו 8 שבועות. 8 שבועות זה אומר שבכל שבוע אנחנו צריכות להוריד בין 300 ל-400 גרם, שזה משהו שהוא לגמרי אפשרי. והמטרה מעבר למשקל זה באמת להכניס לגוף שלנו יותר בריאות, אנרגיה, לעשות סדר באוכל, להפסיק לנשנש כל הזמן. עברנו את החגים, הגיע הזמן להתאפס על עצמנו. נעשה את זה בהדרגה וביחד. נצלול ישר לכל העניינים. אז דבר ראשון שאנחנו רוצות להקפיד עליו זה עניין השתייה בבוקר. אוקיי? על הבוקר אנחנו רוצות מים עם לימון. אוקיי, מים עם לימון, כוס שלמה של מים עם לימון על הבוקר. אתם שותות את זה על בטן ריקה, מחכות קצת עם הקפה, ובכלליות ארוחת בוקר עדיף לדחות אותה לפחות לשעה 10. יש? מעבר לזה, ארוחה אחת ביום אנחנו רוצות סלט. אוקיי, ארוחה אחת ביום, ארוחת סלט. אפשר עם קינוע, עם בטטה, להוסיף טונה, ביצה קשה, לטבל את זה כזה עם שמן זית לימון, כאילו משהו שממש טעים, הרבה ירקות. ואנחנו רוצות ספורט. מה זה ספורט? אם זה איזשהו אימון, אם זה לצאת להליכה, אם זה לרקוד בבית, לשים מוזיקה פשוט לרקוד, אוקיי? משהו שמוציא אנרגיה, שתרגישה שהחום של הגוף עולה, שאת קצת מזיעה אולי אפילו. אז עד עכשיו היה לנו מה כן לעשות ומה לא לעשות. אנחנו פשוט רוצות לקחת את כל הסוכרים שביום יום שלנו, אם זה ממש סוכר פשוט, אם זה קמח לבן, תפוחי אדמה, מיצים, ממתקים, שוקולדים, ולהגיד להם ביי ביי לתקופה הקרובה, אוקיי? כמובן הכל באיזי, לאט לאט. גם אם יש לך את הפעם ביום שאת צריכה משהו מתוק אז הכל בסדר. גם אם את לא מצליחה הכל, 80% מהיום להצליח להתמיד במה שאנחנו נעשה כאן, זה כבר מעולה. אנחנו בעצם רוצות להביא את הגוף לגירעון קלורי. ברגע שיש לי גירעון קלורי, יותר הוצאת אנרגיה לעומת מה שנכנס, אז אנחנו נוריד במשקל. אבל מה שנכנס צריך להיות מאוד מאוד איכותי, וצריך להיות בריא. אנחנו נרצה להכניס הרבה ירקות ופירות, וחלבונים, ולשים לב לשתייה שלנו. לשים לב לחשקים שלנו, לשים לב לתנודות ההורמונליות בתוך החודש. אוקיי, אנחנו ננסה ככה לגעת קצת. אתם מוזמנות לשתף, אתם מוזמנות לשלוח תמונות של הצלחות שלה, לעודד אחת את השנייה, ולהביא את הדבר הזה להצלחה של כולנו. אז יאללה, ניפגש.